ב-6:30 בבוקר התעוררתי עם רעש, שזה דבר לא יומן, הטלפון שלי היה מושתק, אז גם ההודעות של פיקוד העורף לא יכולתי לשמוע. רק שמעתי זאת, רעשים כאלה שלא שמעתם אף פעם. זה כאילו, זה היה, זה אי אפשר לתאר את הרעש, מחריד, זה היה כל כך חזק. ובהתחלה לא הבנתי מה קרה, אבל מה פתאום? קודם כל הלכתי לראות מה עם חזי, ואני קוראת לו חזי, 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 ואז אומר לי, אני במקלחת, אני לא יכול לרדת. אז חזרתי לממד, פתחתי קודם כל את האינטרנט, ואז ראיתי שיש התקפה על כל הארץ, ולא, אבל לא, לא, לא ידענו מה זה. באיזשהו שלב חזי ירד, ומהר מאוד הודיעו שנסגור את הכל, כי יש חדירת מחבלים. אז הכל היה סגור, הם צריכים. עכשיו, לנו יש דלת בין הסלון לאזור של הממד. אם אנחנו סוגרים את הממד, סוגרים את השירותים, סוגרים את הדלת, אנחנו לא יכולים לשמוע אם מישהו נכנס, אבל לא יכולים לשמוע אם יש מישהו בממד. בסדר, היה לנו חשמל, הדלקנו את הטלוויזיה, שלא היה בה שום דבר, היו איזה תוכניות של שבת רגילות, ולא ידענו, אז איכשהו עברנו לרדיו ששם יותר. בשלב אחר התחילו באמת את העניין הזה של החדירות מחבלים, וזה היה כל הוואטסאפים, חודרים אליי, חודרים אלינו, איפה הצבא, איפה הצבא, ואנחנו שואלים, איפה הצבא? יש ילדינו בסיס, יש חיילים אצלנו, איפה הצבא? ועוד פעם חודרים, ועוד חודרים, ופה את שומעת יריות, ושם את שומעת יריות, ואת אומרת, את לא יודעת מה קרה, ואנחנו בעצם לא ידענו אפילו מה קורה, לא ידענו כמה מחבלים, כלום לא ידענו, רק שמענו את ההודעות של הוואטסאפ, ושאביה לא עובדת. עכשיו, אנשים גם כתבו, אין לנו חשמל. טוב, לנו היה כל הזמן חשמל, חוץ מלי איזה דקה, שכנראה גנרטור שלא נפגע עבד, אז אנחנו לא הרגשנו את זה. עכשיו, לנו יש מזל שהתקלנו בריח טוב. והיה איזה מבצע שהתקינו בריחים כאלה, ואנחנו עשינו את הבריח הזה, וראיתי שאי אפשר להזיז את הדלת עם הבריח נעול, ויש לנו עוד דלת. אבל לא היה לנו שום אמצעי הגנה. אני רוצה לומר שאצלי בבית היו כמעט יותר מ-40 שנה רובה ואקדח ושבע מחסניות. הכל בציפייה למקרים שאולי אני אצטרך אותם וזה. 3 שנים לפני זה לקחו לי את הכל. האקדח לא היה שלי, נתתי אותו, זה היה של המועצה. אבל את הרובה לקחו לי, מצבה לקח. אז אני אמרתי, טוב, אם אין לי אקדח, אין אקדח ואין לי רובה, אז יש לי מוט ברזל, שמתי מוט ברזל בחוץ. שמה, אני אצטרך אותה פעם אחת, או היה לי גרזן במחסן. אז, אבל לא יכולתי לצאת ולקחת אותם. אז היינו ממש בתוך הממד, חסרי אונים, פיג'אמה יחפים, רואים טלוויזיה, רואים מה שקורה. ובשלב הודיעו שהצבא הגיע, אבל עדיין אנשים הוטבו, נכנסים אליי, תשלחו את הצבא אליי, תשלחו אליי. וכמובן לא אכלנו, לא שתינו כלום, לא לנו שום דבר בממד. רק לשירותים יכולנו ללכת, כי זה באמת היה, ואני חושבת שאחרי צהריים חזי הביא מים, ואני אמרתי לו, מהר מהר תחזור, כי את שומעת כל הזמן יריות. ועוד פעם בוואטסאפים, תשלחו את הצבא אליי. יש אצלי אנשים, תשלחו את הצבא, תשלחו את הצבא, מה הצבא, ואת לא מבינה למה זה לא נגמר. וכך בילינו 16 שעות, עד 10:30, 11, okay. עד 11, רק לשירותים יצאנו, ואני עדיין בפיג'אמה ויחף. ואז המפקד של מגלן, כנראה, נכנס לתוך הוואטסאפ שלנו, הכניסו אותו, ואז הוא שידר לאנשים שהוא בא לקחת את האנשים ולפנות אותם, כדי שלא יחשבו שמחבלים מגיעים. ואלינו התקשר אישית והודיע שהוא בא עם החיילים שלנו לפנות אותנו, בעוד 20 דקות, רבע שעה, להכין תיקים ולוקחים אותנו.